ממש בדקות האחרונות המגזין הגרמני דר שפיגל מפרסם את הידיעה שממשלת גרמניה נעתרה לבקשה הישראלית שבעצם מונחת לפניה מאז חודש נובמבר לספק לא פחות מ-10,000 פגזי טנק בקוטר 110 מילימטרים. גרמניה מבינה שהמלחמה בעזה לא נגמרת, היא יודעת מה האיום הצפוני שעומד בפני ישראל והיא בהחלט מראה את הנכונות שלה לערוב לביטחונה של ישראל. דיברנו לפני כמה ימים על הצטרפותה של גרמניה לימין ישראל בהליך שמתרחש בהאג נגד תביעת הג'נוסייד המופרכת של דרום אפריקה והנה היא עושה זאת שוב ובגדול בפן הביטחוני